הווה מתלמידיו של אהרון. מה הייתה השיטה שלו? אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. מה זה אוהב את הבריות? אומר הרמב״ם, שהיה מספר בשבחם. רמב״ם. מה זה אוהב את הבריות? איך? במה זה התבטא? חיבוקים? הוא היה אוהב את הבריות, הוא היה מספר לאנשים, פלוני בלי עין הרע. איזה תפילות, איזה מידות, איזה נתינה, איזה מסירות נפש יש לו, איזה אהבה תורה. היה מספר בשבחם. אוהב את הבריות זה לספר בשבחם. במילה אחת, מילות הערכה. נותן הערכה. אומרת המשנה, הווה מתלמידיו של אהרון. ראיתי שכתוב בספרים של אהרון הכהן, כן? יש היכל למעלה בגן עדן שנקרא היכל האהבה. וכל מי שהיה הולך בדרך של אהרון הכהן והיה נותן מילות הערכה לזולת ועל ידי זה מקרב אותו, בגן עדן הוא יהיה שם במחיצתו של אהרון הכהן. הווה מתלמידיו של אהרון, ואם אתה תהיה מתלמידיו, אתה תהיה בגן עדן תחת חסותו של אהרון. בהיכל של אהרון הכהן. היכל האהבה. זה מקום מיוחד בגן עדן לכל אותם אלה שהיו מעריכים ומפרגנים לזולת. רבותיי, זה דבר חשוב, חשוב. אני בטוח שאם אנחנו נלך בכיוון הזה, זה יכול להביא התרוממות מאוד גדולה לעם ישראל. שהשם יזכה, שנזכה כולנו ללכת בדרך האמת, אמן כן יהי רצון.